אנחנו מוכנים. נהגים מאחורי הקווים, טייסים מוכנים להמראה. גמר בעוד 3, 2, 1, גו! אנחנו ראינו את הברית האדומה מצליחה לעשות נקודות. אנחנו ראינו את הברית הכחולה מצליחה לעשות. אבל עכשיו הגיע הזמן להכריע. שתי הבריתות מצליחות לטעון את הגיר האוטונומי שלהם. הברית האדומה ביתרון של 7 נקודות בזכות הקליות של הכפר הירוק. כדורים מונחים כבר על המגרש. אוניקס טרוניקס נפטרים מהגיר שלהם ונוסעים לצד השני לאסוף אותו. כך גם הפיראטים האדומים. ניסיון איסוף גיר של 4338 נכשל, הגיר נופל על הרצפה. עכשיו ניגשים לשם 4590. גרימבליץ ינסו לאסוף גיר משלהם, השחקן האנושי מכוון אותם. במבלבי, יש להם גיר, הם שועטים לאורך המגרש. באים להתיישר להתקנה, אבל חווים הגנה חזקה של הכפר הירוק. כפר הירוק פשוט דוחקים אותם משם, לא נותנים להם להתקין. התנגשות חזיתית של הכפר הירוק בניטים. גרינבליץ עם גיר עליהם, באים להתקין. האם גרינבליץ יתקינו? גרינבליץ מתקינים! בצד השני, במבלבי, גם הם רוצים להתקין את הגיר הזה. הגיר הזה שם את שתי הבריתות, מרחק זעום מרוטור שלישי. שני גירים יעשו את זה עבור כל ברית. במבלבי מנסים לאסוף גיר על הרצפה, האם הם יצליחו? האם הם יצליחו לאסוף את הגיר? נראה שהם לא מצליחים. אוניקס טרוניקס בינתיים מונעים מ-1943 להגיע לאסוף גיר נוסף. והנה במבלבי אוספים את הגיר! יש לנו כבר 3 רוטורים כחולים מסתובבים. הרוטורים האדומים עדיין לא כולם מסתובבים, נותרו עוד 2 גירים כדי שיהיה לנו פה רוטור שלישי. 30 שניות אחרונות, האם במבלבי ינסו לקחת את היתרון בזכות הקליעה שלהם? במבלבי מתחילים לשגר את הכדורים? לא! הם הולכים לטפס! הרוטור השלישי האדום כבר מסתובב! אוניקס טרוניקס, האם הם יגיעו לטפס? אנחנו רואים את בית חשמונאי, הם לא הגיעו עד הסוף ונפלה להם שרשרת! 1943, האם הם יצליחו לטפס? בשנייה האחרונה, 4338 לוקחים את היתרון! ונגמר הזמן! גבירותיי ורבותיי, הברית המנצחת, דיסטריקט 4 ישראל, היא הברית! האדומה! ניצחון של הברית האדומה, הברית מספר 5! 45-90, 4-3-3-8 ו-2-2-3-1 היא הברית המנצחת! אנחנו רוצים להודות לפיינליסטים שלנו, ברית מספר 3, 19-43, 3-3-3-9 ו-4-6-6-1 על גמר נהדר, מותח ומרתק. חברים, תודה רבה לכולכם! אנחנו נתראה במלוא המבטחים בעוד שבועיים!